ערב טוב. ערב טוב לכולם. אנחנו גאים ושמחים לארח היום את רמי לוי. אבל בניגוד לסדר מקובל, הייתי רוצה דווקא להתחיל בשאלות מהקהל. אז קדימה, בבקשה. שמעתי שחשת את המבצע של העוף בשקל, צריכת המוצרים בכל הארץ ירדה הסל המוצרים הארצי ירד בכ-20% בכל הרשתות. האם צפית את זה מראש, או שזה היה במקרה? קודם כל, הערב טוב לכולם. אני לא יודע אם זה באמת ירד 20%. אני לא צפיתי ש... קודם כל, אני לא יודע אם באמת ירד 20%. זה ירד משמעותית, לא, זה חדש לי. מה זאת אומרת ירד? מה, כל מדינת ישראל באה לקנות אצלי? לא, לא אצלך. אז מה? בגלל הירידה שלך, הרבה רשתות שיווק אחרות גם הורידו מחירים. זה משהו אחר. אז בכל רשתות השיווק ירד בכ-20% סל הקנייה. המחירים ירדו. המחירים ירדו לצרכן. אני גם הבנתי כמו רמי שהביקוש ירד. סל הקנייה לצרכן ירד ב-20% בכל רשתות השיווק. נכון, זה משהו אחר. תראה, בכל מקום שאני נכנס בו ואני לא נמצא באותו אזור, באופן אוטומטי אני מייצר תחרות, וכשאני מייצר תחרות המחירים יורדים. וזה יורד, זה נע, תלוי באיזה אזורים, זה נע בין 15% ל-25%. זה נכון. באותו תקופה שאני עשיתי עוף בשקל בחיפה, עם כל הבלגן והרע שהיה, הסל שם, באותו אזור שאנחנו פתחנו, הסל ירד בין 15% ל-25%, תלוי מול מי התחרנו באותו מקום. אני מהדרום במקור, ואנחנו שמענו על הרשת שלך שהתפתחה בירושלים, וככה הצפינה. ובפסח לפני כ-4 שנים, אם אני לא טועה, פתחת את הסניף ברמת גן, בני ברק רמת גן. 3 שנים, כן. כן, לפני 3 שנים ככה. ואנחנו מאוד התרגשנו ושמחנו, זה גם היה לפני פסח, ורצנו לסופר לעשות את הסל קניות שלנו לחג. ולהפתעתנו גילינו שיש פערי מחירים בין הסניף ברמת גן לסניפים הדרומיים יותר. אפשר לקרוא לזה של הפריפריות במרכאות, ורציתי לדעת האם הנושא הזה השתנה. לאיזה כיוון? זאת אומרת, למשל, המיוניז עלה ברמת גן. אבל באיזה סניף? ברמת גן, בסניף. לא, אבל זאת אומרת שאצלנו היה יותר זול ברמת גן מאשר... לא, ברמת גן היה יותר יקר מאשר, למשל, בקריית מלאכי, ששם מוריי נוהגים לעשות את הקניות, לדוגמה. לא. רציתי לדעת אם המגמה הזאת השתנתה או ש... בגלל שזה אזור המרכז, אז... לא, ממש לא, דווקא ההפך. קודם כל אני רוצה להגיד לך, אצלנו המחירים, 92% מהמחירים הם מחירים זהים בכל הרשת, 8% בהתאם לתחרות המקומית. נניח, אם נניח ברמת גן, כמו שאת אומרת, יש לי תחרות שם על מוצרים מסוימים, אז שם אני מוריד את המחירים באותם, זאת אומרת, מעבר לזה שאני ב-92% מהסל נותן יותר זול מכל המתחרים שלי, באופן טבעי המתחרים שלי גם עושים מבצעים, שזה מהווה בין 5% ל-8% תלוי מסל הצריכה, גם באותם מוצרים האלה אני מוזיל את המחירים. לכן ה-92% מהמחירים הם מחירים זהים, ו-8% בהתאם לתחרות המקומית. נניח, אם יש לי, כמו שסיפרתי לך, כמו שאמרתי לפני כן, אם יש לי ברמת גן תחרות על קוקה קולה, אז אני מוריד את הקוקה קולה. אם נניח בקריית מלאכי יש תחרות שם על האורז, אז שם אני מוריד את האורז. מעבר לזה שאני נותן את הסל הזול ביותר בכל מקרה. הצטרפתי עכשיו לתוכנית של... רמי לוי מובייל בשקל, איך זה עובד? אתה תגיד לי. זה אפשרי? אם זה אפשרי? תראה, לכל החיים זה לא אפשרי. שברת את השוק. הכוונה שהיא זה לא לשבור את השוק. הכוונה שהיא זה בכל מה שאני עושה זה איך להטיב עם הצרכן. אני שעושה עסק, אין לי מטרה לבוא ולעשות כדי לשבור את השוק. אז מה שאני עושה באופן אוטומטי, שאני מטיב עם הצרכן, ואני מוזיל לו ואני נותן לו במחירים שבסופו של דבר... הוא יוכל ליהנות מהם, וגם בסוף, אנחנו, תראה, כל העסק שנעשה, זה צריך להיות ווין ווין. גם הצרכן, הוא צריך ליהנות וצריכים לדאוג לו שהוא יקבל את האיכות, מחיר ושירות הטוב ביותר. אבל מצד שני, גם בעל העסק צריך להרוויח. בעל העסק, רק מה, לא צריך להיות חזירי. צריך לדאוג שאותו לקוח וצרכן שהוא משרת אותו, שישרת אותו בנאמנות, ובוא נגיד כזה דבר, לטווח ארוך אי אפשר בשקל. כמה שחקנים לדעתך יישארו בשוק השחקנים הסלולריים? תראה, לדעתי מה שקורה היום, כל החדשים שנכנסו
לא מרוויחים כסף, כולם מפסידים. 49 שקל, 39 שקל, או שקל, או 29 שקל, זה מחיר לא ריאלי, במחיר הזה אי אפשר להרוויח כסף. כולם עושים את הכל כדי שיהיה להם כמה שיותר לקוחות. בסופו של דבר אני חושב שאחד מהשחקנים, או שימכור או שיתחבר למישהו אחר. אני מדבר כמה יישארו, חוץ מפלאפון, סלקום ופרטנר ומירס? אני חושב שישארו יחד עם הווירטואלים בין 5-6. זאת אומרת, חוץ מארבעת הסלולריות הוותיקות, יהיה רק עוד אחד או שניים? יש 3 ותיקות. ומירס. ומירס. הארבע, יישאר עוד, טוב. או לדעת, אחד או שניים. אני למירס קורא לו חדש, כי הוא התחבר לאות וכל... יהיה עוד אחד, זאת אומרת, לדעתי יהיה 4 מהגדולות. כן. ואחד או שתיים הווירטואלים. זה מה שיהיה לדעתי בסופו של דבר. אוקיי. שאלות נוספות, חברים? רציתי לשאול בקשר לסלולר. האם אתה חושב שהתוכנית המוזלת שאתה עושה תחזיק מים? זאת אומרת, תוכל להישאר עם זה, או שזה רק אמצעי כדי לאסוף לקוחות? ודבר שני, המתחרים שלך אומרים שהשירות שלך הוא גרוע, ועל חשבון זה שאתה מעסיק פחות אנשים בשירות, אתה יכול להוזיל מחירים. קודם כל טוב שזה, מי שאומר שזה המתחרים שלי ולא הלקוחות שלנו. אז המתחרים תמיד יגידו את זה, זה לא חדש. תראה, מה שאני עושה, אני קונה את החומר גלם ומוכר אותו לצרכן. אני למעשה החברה הסלולרית היחידה מהחדשות שהיום מרוויחה כסף. אתה יודע מה, גם בשקל, לא מרוויח כסף, אבל לא מפסיד, לטווח ארוך, אחרי 3 חודשים, מתחיל להרוויח כסף. אמרתי לך, אתה שאלת אותי, אמרתי לך, זה המתחרים שלי אומרים, הלקוחות שלנו מרוצים. אם יש פה מישהו שהוא לקוח שלנו, אני מרוצה, אני לקוח של עצמי, אני מרוצה מאוד. יש פה לקוחות? בבקשה, אולי תספר לנו קצת. אז קודם כל, לקוח מרוצה, גם בסלולר. וכל הכבוד. תודה רבה. גם בסופר לקוח מרוצה. השאלה שלי, אני גר בתל אביב. אני עושה קניות בראש העין, כי אני עובד בראש העין, ברמי לוי ראש העין. מתי מגיעים לתל אביב? האמת שמאוד רציתי להגיע לתל אביב. הזכרתי מקום. מה לעשות, אנחנו, הממסד והביוקרטיה במדינת ישראל היא לא קלה. שנה וחצי, שנתיים, לקח לי... עד שאני להגיע למצב שאני החלטתי שאני לא יכול לפתוח חנות כרגע איפה שרציתי להזכיר. זה לא פשוט לפתוח בתוך תל אביב, כי אין מקומות קודם כל. דבר שני, זה לא קל, כי אני חושב שדווקא לדעתי אין להם עניין בתוך מרכז תל אביב שיפתחו, בוא נראה, ככה אני חושב בכל אופן, לעיריית תל אביב אין להם עניין שיפתחו סניפים גדולים, כי סך כל הסניפים הגדולים בתוך תל אביב נראה לי, הם חוששים שזה יעשה להם, יעבה להם לבעיה. מבחינת כל מה שקשור לניהול החנות והתנועה וכל הבלגן הזה שזה יכול להצליח. למרות שוויקטורי נכנסו? כן, ויקטורי נכנס. בוא נגיד, אני לא רוצה יותר מדי לדבר על המתחרים שלי. מי שלקוח שם, הוא יכול להגיד את זה. רמי, אם נגענו כבר... זה לא אותו אסטרטגיה, בוא נגיד. אם נגענו כבר בבעיות בירוקרטיה, אתה יכול למנות לנו באופן כללי את החסמים והקשיים שיש לעסק, שהיה עסק קטן, שהוא בא להתחרות בעסקים גדולים. איזה חסמים הוא רואה לנגד עיניו? איזה קשיים? ואם יש איזה שהם אסטרטגיות שאתה השתמשת כדי להתמודד עמם? תראה, זה ש... בוא נגיד כזה דבר. אני התחלתי את העסק שלי בירושלים. קודם כל אני רציתי לספר איך התחלתי. מסניף אחד, נכון? אני, הנה, אתה יודע מה, אני אספר לכם בכלל איך התחלתי בעסק ואיך הגעתי לעסק בכלל. באחד מהחופשות שלי מהצבא, אמא שלי ביקשה ממני שאני אבוא לעזור לה לעשות הקניות בשוק מחנה יהודה. נסעתי איתה באוטובוס, הגענו לשוק, ואז היא אמרה לי בוא נרד לרחוב השקמה, כי ברחוב השקמה היו כל הסיטונאים של ירושלים. עוד לא השתחררתי מהצבא, הייתי 29 חודשים, משהו כזה. ירדתי איתה באמת לרחוב השקמה, ואז היא ניגשה לאחד הסיטונאים שם, ואז היא ביקשה שתי קופסאות רסק, והסיטונאי אמר לה, גברת, אנחנו לא מוכרים. ודיבר גם בצורה לא כל כך יפה, כנראה זה היה כבר מאבל לו לתכרה, שכל רגע היו באים הבודדים לבקש ממנו שתי קופסאות, קופסה,
זה לא בגלל שהוא היה בן אדם לא טוב או לא נחמד, הוא כבר כנראה כבר הגיע למצב שהיה קשה לו, והוא דיבר לא כל כך יפה לאמא שלי, ואני, אתה יודע, באופן טבעי, כילד, לא הרגשתי בנוח כשהם אומרים שהיא גברת, לכי מפה אנחנו לא מוכרים. ואז עלה לי רעיון שברחוב השקמה אני אפתח חנות במחיר סיטונאי לצרכן. לסבא שלי היה מחסן בגודל של 40 מטר, שהוא ירש אותו לאבא שלי, ואבא שלי היה מזכיר את זה לאחד הסיטונאים. אני זוכר שיצאתי מאותו סיטונאי, ניגשתי לאחד הסיטונאים שם ואמרתי לו, תשמע, אני עוד 3 חודשים משתחרר מהצבא או חודשיים, אני לא זוכר. אמרתי לו, אני מבקש שתפנה לנו את המקום. ותדעו, אנחנו הזכרנו את המקום הזה בגרושים אמנם, אבל עשינו את זה בלי חוזה וזה היה במילה. ובאתי אליו, כי לאבא שהיה לו, היה לו איתו סיכום שברגע שהוא אומר לו לעזוב, הוא קם ועוזב. ובאמת הוא פינה את המחסן, כל הרצפה הייתה מלאה חלודה, לא היה מנורות, לא היה שום דבר. אני זוכר שבאתי ביום הראשון, שתפתי את הרצפה, הבאתי חומצה, כי הכל היה חלודה. בניתי מדפים, הרכבתי פלורוסנטים, והתחלתי לקנות סחורה מהסיטונאים שמסביב. ומחרתי ב3 חודשים במחיר שזה עלה לי, כי הבטחתי שאני מוכר במחיר סיטונאי. אחרי 3 חודשים, יצרתי לקוחות ומחזור, והתחלתי לקנות מאיפה שהם מוכרים, ואז התחלתי להרוויח את הפער. בינתיים, באתי גם לאותם סיטונאים, ואמרתי להם, כל אלה שמעבים לכם פתירחה, ואתם אומרים להם, לא, לא, שלחו אותם אליי. ומה קרה בינתיים? שבא אותו לקוח, אני גם נתתי לו מחיר סיטונאי, באמת, אמיתי, וגם נתתי לו איכות ושירות וחיוך, ונוצר ביקוש. וברגע שנוצר ביקוש, אותו חנות שבגודל של 40 מטר היה כבר קטן, ואז חיפשתי חנות יותר גדולה, וממול, במדריכה המקבילה אליי, היה איזה סיטונאי שהוא רצה לעבור למחסן יותר גדול, זה היה חנות בגודל של 80 מטר, ואז עברתי לאותו חנות, ומשם, ברגע שאתה מייצר ביקוש לעסק שלך, ויש ביקוש לעסק, אתה גדל בלי להרגיש אפילו. ככה התחלתי את העסק, והיום... אגב, זו הצעה לממשלת ישראל? לדעתי, לא רק ממשלת ישראל, כל עסק וכל סטודנט שיושב פה, שחושב ללכת לעשות עסק, הוא קודם כל הוא צריך לחשוב איך הוא מיטיב עם הצרכן שלו, וברגע שהוא יטיב עם הצרכן שלו, הוא ייצר ביקוש, וברגע שהוא ייצר ביקוש, הוא יגדל אפילו בלי להרגיש. אם זה מסעדה טובה, שברגע שהיא נותנת מחיר טוב, נותנת איכות ושירות, היא מייצרת ביקוש, ואז זה נהיה קטן. אז באופן אוטומטי, בלי שום תוכנית עסקית, אותו בעל מסעדה אומר, וואלה, נהיה קטן, מחפש מקום אחר, וככה הוא גדל, ואחרי זה הוא נותן זיכיונות. כל זה בתנאי שאתה כל הזמן חושב איך להטיב עם הצרכן שלך, וגם ממשלת ישראל כל הזמן צריכה לחשוב על התושבים, איך להטיב איתם, איך לעשות להם טוב, וברגע שהם יעשו להם טוב, בוא נגיד בבחירות הבאות, אותו בן אדם שהוא הולך להיבחר, יבחרו בחזרה. יפה מאוד. רמי, אבל בכל זאת, אחרי שקמת ועשית סניף אחד ושניים ושלושה, פתאום התחלת להיות איום. איום על שחקנים יותר גדולים. נכון. והשחקנים הגדולים האלה לא זרקו עליך אורז וגם לא פרחים. אני מניח שהם גם עשו לך איזה שהם תרגילים, מניפולציות, וגם מגבלים. האם נתקלת בקשיים שאתה יכול לספר לנו עליהם? גם על הקשיים וגם על דרכי התמודדות. מה שקרה, כל עוד שהייתי בירושלים, הייתי כזה אנונימי כזה כלפי כל מדינת ישראל, עוד הייתי מנהל את העסק שלי רק בתוך ירושלים, אחרי זה עברתי למודיעין, ברגע שיצאתי ממודיעין, התחלתי לפתוח את העסק שלי, את הסניפים, מחוץ לירושלים, מחוץ למודיעין, כי עדיין מודיעין הייתה טריטוריה של ירושלים, ואז פתחתי את החנות הראשונה בחיפה, ואז התחלתי לראות שכאילו המתחרות הגדולות שלי נכנסו קצת ללחץ, וברגע שעשיתי מבצעים והגענו למצב שמכרנו עוף בשקל, ראינו שהמתחרים הגדולים שלי אומרים שאני אהיה קלאב מרקט הבא, רק מה? באותה תקופה כבר הייתי מונפק לבורסה, הם שכחו שהחברה שלי היא שקופה ואפשר לקרוא את המאזנים, אפשר לדעת מה קורה בחברה, וברגע שהם אמרו שאני אהיה קלאב מרקט הבא, כנראה שהצרכנים, בוא נגיד, ידעו לקרוא גם את המאזנים, ויותר חשוב היה לא שהצרכנים אלא הספקים ידעו לקרוא את יודעים לקרוא את המאזנים, ואז היה להם יותר קל להמשיך לספק לי סחורה. למה אם נניח ואני לא הייתי חברה ציבורית, הרי אותו רשת גדולה שבאה ואומרת שאני אהיה קלאב מרקט הבא, באופן אוטומטי זה היה מפחיד את הספקים, ואז הספקים היו מתחילים לבקש ערבויות בנקאיות או מזומן וכל זה, וזה היה מתחיל להקשות.
באופן טבעי, המתחרים לא אהבו את זה שאני התפתחתי מחוץ למדינת ישראל. ברוך השם, היום אין להם ברירה, ואני אמשיך להיות באותם מקומות שאני לא נמצא. מה ההיגיון ללכת ולהיות ציבורי בתחום הזה? טוב, אני הלכתי ונהייתי ציבורי לא בגלל שלא היה לחברה שלי כסף, אלא פשוט מאוד חשבתי על המשכיות. וחשבתי שהבנתי שבהמשכיות, כדי להעביר את העסק בצורה יותר מסודרת, אז יהיה לי יותר קל. המשכיות במשפחה, אתה מתכוון? המשכיות במשפחה והמשכיות בכלל בעסק. כלומר, אתה רוצה להתרחב? תראה, באופן טבעי בטח. היום הרשת שלי מונה כ-26 חנויות. עד סוף 2015 אני רוצה להגיע ל-50 חנויות, אני רוצה להגיע כמעט בכל העיר עם חנות אחד, זאת האסטרטגיה של העסק. כלומר, כשהלכת להנפיק ציבורית, חשבת על אסטרטגיית ההתרחבות והצורך שלך לגייס מקורות כספיים? לא, אני חשבתי קודם כל על ההתרחבות, אני רציתי לשתף את הציבור יחד איתי, וחוץ לזה חשבתי על האסטרטגיה של... של בוא נגיד איך להעביר את העסק בצורה, בסופו של דבר אני חושב על המשכיות בתחום שאני מתעסק בו ובעסק שלי יהיה לי יותר קל אם שאני אהיה ציבורי. אני מקווה שזה לא שאלה אישית, אתה נשוי, משפחה, ילדים? קודם כל, אם זה אישית אין לי שום בעיה, אני שקוף בכל דבר. אני נשוי, יש לי 4 ילדים ויש לי 3 נכדים, ברוך השם. ברוך השם, ובני כמה ילדים? הילדה שלי הגדולה, מי שלא ראה בוס בהסוואה, כולם ראו, אז... עדי לא. אז זו הזדמנות, זו הזדמנות להיכנס ל-VOD, איך זה נקרא VOD, ולראות. יש לי ילדה בת 30, היא מנהלת השיווק של הרשת, יש לה 3 ילדים, היא עכשיו לומדת תואר שני באוניברסיטה בירושלים. יש לי עוד ילד בגיל 27, הוא עוזר למנהל הסחר אצלי בעסק. יש לי ילדה בת 23, שהיא גם כן עובדת בעסק, ויש לי ילדה בצבא. עכשיו ברשותך הייתי שמח לדעת, אתה מתאר מצב שבו אין קשיים, כל הקשיים זה קשיים תכנוניים, קשיים ניהוליים, קשיים של צמיחה. אתה מתאר מצב שבו ראו בך איום אבל לא ממש עשו בעיות. תראה, בחלק מהמקומות, נניח סתם דוגמה, הגעתי למצב שהגעתי להסכם ועשיתי הסכם עם אחד האנשים על מקום מסוים, תקף ביד בא המתחרה הגדול. שופרסל. לא אומר שמות, אז זהו, אנחנו לא. המתחרה הגדול, ולקח לי את אותם שתי מקומות שכבר היה לי איתם הסכמים עם אותם בעלים. אוקיי. שילם קצת יותר כסף. אני לא יודע אם זה חלק מהאסטרטגיה שלהם היה לבלום את ההתפתחות שלי, אבל אני חושב שכן, אבל זה לא עזר להם בסופו של דבר. זה לא אישי, זה מקצועי, הוא צודק. באופן טבעי אנחנו, בוא נגיד, כמה שפחות לשון הרע זה יותר טוב. נמשיך קדימה, אנחנו בעסק שלנו, מה אנחנו... אבל מי שמבין, מבין. אוקיי, fair enough. חברים, שאלות? כן? רציתי לשאול לך שאלה בקשר ליצרנים קטנים, שאפילו שיש לך היום כוח קנייה, אין מספיק כוח מול אליט, שטראוס, אוסם, לגבי התמכרות של מחירים. איך זה בא לידי ביטוי לתת מקום על המדף ליצרנים קטנים, שהם כן יכולים אולי לתת את המחיר יותר טוב? כן, היום אני יודע שאתה עובד עם מותג. נכון. אבל מה עוד אתם עושים חוץ מה... בוא נגיד כזה דבר, אני באופן עקרוני אוהב לעזור לחלשים ולקטנים ולבינוניים. אני נותן יותר מדף ליצרנים הקטנים והבינוניים. אני גם מלמד את הלקוחות שלי שלא פעם ולא פעמיים שכדאי להם לנסות לא רק לידרים, כי ברגע שהם לוקחים רק לידרים הם מייצרים יותר מדי ביקוש, ואותו בן אדם שהוא נהיה לידר גם מרים את המחיר. אני מלמד את הלקוחות שלי בכל מיני שיטות, דיבורים, שיקנו גם את הסחורה של היצרנים הקטנים והבינוניים. אני דווקא כן תומך ביצרנים הקטנים והבינוניים, אבל זה לא תלוי תמיד בי, זה תלוי גם בצרכן. עכשיו, אני גם העליתי איזה רעיון, בכלל שהיה איזה משבר בערוץ 10, דיברתי גם עם שר התקשורת באותו תקופה, באתי ואמרתי לו, תשמע, בדיוק זה היה בזמן
בזמן המחאה, אמרתי לו, תשמע, בוא נעזור לעסקים הקטנים בצורה הזאת. אמרתי, יש לערוץ 10, נותנים להם זמן אוויר. תנו להם יותר זמן אוויר. תיקחו מהם פחות, איך זה נקרא? תמלוגים. תמלוגים. ואת אותו כסף של אותם תמלוגים שתיקחו מהם פחות, ואותו זמן אוויר שתתנו להם יותר לפרסם, תתנו את זה לטובת היצרנים הקטנים, שהם גם יוכלו להציע את מרכולתם. כי היתרון של היצרנים הגדולים מול היצרנים הקטנים והבינוניים, שהם יותר, יש להם יותר כסף לפרסם, וברגע שהם יש להם יותר כסף לפרסם, הם מייצרים ביקוש. ואז ברגע שהוא מייצר ביקוש, מה לעשות? כמו שאמרתי, ברגע שיש ביקוש, באופן אוטומטי הכל צומח. כן, זה יצרן קטן לזמן קטן. אחרי שהוא מייצר ומוכר בעצם, הוא נהיה גם כן אחד מה... בסדר, שיהיו הרבה כאלה, אז התחרות תהיה יותר טובה. ברגע שיש הרבה ויש תחרות, אני בעד שוק חופשי, אבל אני בעד שוק חופשי אמיתי עד הסוף. אתה יכול לתת דוגמה ליצרן אחד קטן ש... אתה הכנסת אליו והוא נהיה משהו שהוא באמת מוכר ובאמת משהו שהוא תפס? תראה, כל היצרנים שנמצאים אצלי שהם קטנים ובינוניים, הם התחילו כקטנים והם תופסים וגדלים. שם של יצרן מסוים. יש פה איזה תלמיד שמייצר עוגות, אנגל אני חושב, אנגל. שאל אותו, ברגע שאני הכנסתי אותו אליי לעסק, מה קרה לו? אני לא יודע אם הוא נמצא פה. הוא גדל לפחות פי 4, פי 5. אחד מהדוגמאות. שאלות נוספות, רגע, קודם הוא, חכה אתה. יש מגמה בהרבה רשתות לעבור למותג פרטי, ויש לי איזו נקודה שלא מובנת לי, הרבה אנשים הולכים לרשתות דיסקאונט לקבל מחיר יותר טוב, אבל עדיין יש קנייה של המותגים המסורתיים ולא המותגים הפרטיים, זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אם אתה רואה את עצמך או רשתות בעתיד, גם מייצרות וגם מוכרות, ולא מה שהיה עד עכשיו כמין מידימן כזה בין היצרן לצרכן. טוב, מה שאנחנו רואים, שיש אנשים שהיו רגילים לקנות את הלידרים, וזה היה בזמן מ-2008 שהייתה הבעיה הכלכלית בכלל העולמית. ואז התחלנו לראות מעבר של לקוחות, שמי שקנו בחנויות שמוכרים יקר, לחנויות דיסקאונט כמו שלי, ולמה הם עשו את זה? חלק רצו להמשיך לקנות את אותם לידרים שהם קונים, שהם מאמינים במוצר הזה שזה מוצר טוב, רק מה, לא היה להם מספיק כסף, ואז הם רצו לקנות את אותו מוצר, אז הם באו לקנות את זה אצלנו. בוא נגיד כזה דבר, יש לקוחות שהם, מה שלא תעשה בסופו של דבר, זה המוח שלהם, שזה מה שהם רוצים לקנות, את אותם מותג או שהוא רגיל. אבל אנחנו גם רואים היום, בגלל המצב הכלכלי, מעבר של לקוחות, לא קטן, שעוזבים את המוצרים של הלידרים, וקונים את המוצרים של יצרנים מקבילים אליהם, שהם באיכות לא פחות טובה, אני רוצה להגיד לכולם שהיא באיכות לא פחות טובה, ובמחיר הרבה יותר זול, ואנחנו רואים יותר לקוחות מנסים את זה. עכשיו לגבי הקטע של המותג הפרטי, אנחנו רואים מעבר של לקוחות למותג הפרטי. לנו, לרשת שיש מותג פרטי, עם עוד 5 רשתות שאנחנו שותפים שזה נקרא המותג, אני הקמתי את הקבוצה הזאת של המותג, את 5 השותפים האלה חיברתי אותם אליי, למרות זאת, אני מדבר איתכם לפני 8 שנים, למרות זאת שאני הייתי מהווה בין 50% ל-55% מהמחזור של כל 5, חיברתי את כולם כדי שיהיה לנו כוח קנייה שנוכל לבוא ליצרנים שיצרו לנו מותג. היום כבר גדלתי פי 6 או פי 7 במחזור, לעומת זה שהייתי... שהקמתי את אותו 5 רשתות והלכתי איתם להיות שותף. קודם כל, אם הם שואלים אותי אם הייתי הולך לעשות את זה אותו דבר היום, לא הייתי הולך לעשות, כי עשיתי את זה עם חבר'ה שלדעתי שכחו מאיפה הם באו. וחוץ מזה, היום המותג הזה, שהוא מותג של 5 רשתות, שאותם רשתות, שהם פעם כל המחזור של כל 5 רשתות היה בערך מיליארד שקל, או היום הוא מהווה כמעט מעל 6 מיליארד שקל. אני חושב שבכלל, אותו מותג כבר אסור באופן, אני באופן אישי חושב שהממונה בכלל אסור לו לאפשר יותר לייצר את אותו מותג, כי כבר אותם רשתות שאני חיברתי אותם בעבר, הן היו קטנות והיום הן מהוות חלק לא קטן, וברגע שאנחנו לא רואים תחרות, אז אנחנו גם לא רואים את הצמיחה של המותג הפרטי. זה פחות או יותר, אבל אנחנו בכל אופן רואים מעבר של לקוחות למותג פרטי. רמי, מה מספר העובדים פר מחזור נניח, על כל מיליון שקל, כמה עובדים יש לך? בעסק שלי יש לי כ-4,000 עובדים, אני עושה 3.5 מיליון. עובדים ישירים, זאת אומרת עובדים שלך. ישירים, קודם כל לגבי הקטע של עובדי קבלן. זה תרף אני אשאל אותך. טוב, נענה לך גם על זה.
יש לנו 4,000 עובדים כמעט, 3.5 מיליארד חלקו ל-4,000, מי שיש לו מחשב... ב-900,000 לכל עובד. איך זה ברשתות מתחרות? האם היחס שונה? יש לך יותר עובדים או פחות עובדים? יש לי יותר עובדים, יש לי יותר עובדים בתוך החנויות, יש לי פחות עובדים במטה. אוקיי. ככה זה עובד אצלי. אני נותן יותר שירות בתוך החנות ללקוחות, פחות עובדים במטה, כי אני חושב שמטה שכמה שהוא יהיה יותר קטן, הוא יהיה יותר יעיל, והתגובות שלו יהיו יותר מהירות. אוקיי. והשכר הממוצע? השכר הממוצע אצלי ברשת, באותו תחום שאנחנו עובדים מול המתחרים שלנו, קצת יותר מהם. אתה מוודא את זה? חד משמעית, איזו שאלה. זאת אומרת, קודם סיפרת לנו ש-92% מהמוצרים מחיר אחיד, ו-8% אתה מוודא שאתה תמיד תהיה יותר זול, וגם שהסל יהיה יותר זול. אבל אתה מספר לנו עכשיו שאתה גם מוודא ששכר העובדים יהיה תמיד יותר יקר? פחות או יותר, נכון. ממש כך. אוקיי. וזה ממש אסטרטגיה? מדיניות? או שזה מקרי? קודם כל, זה יצא מקרי, וזה רק יצא לטובה. אוקיי. ומה לגבי האשמות בנושא עובדי קבלן? מה הסיפור בדיוק? קודם כל, כשמדברים לגבי עובדי קבלן, אני חושב ככה, מדברים על הסקטור הציבורי ולא הסקטור הפרטי, כי להעסיק עובדי קבלן אצלנו בעסק עולה לנו בין 25% ל-30% יותר יקר. לי אין שום הצדקה להחזיק עובד קבלן. לפעמים אנחנו מחזיקים עובדי קבלן בלית ברירה, שאנחנו פותחים חנות חדשה, עד שאנחנו קולטים עובדים, לאותו קבלן יש יותר ניסיון לאסוף עובדים או מאשר לנו, לנו אין שום אינטרס, אני חושב לעסקים הפרטיים אין שום אינטרס להעסיק עובדי קבלן, כי סך כל העלות שלהם בין 25% ל-30% יותר יקר. הטענה היא על כך שאתה מעסיק עובדי קבלן, או הטענה על כך שהשכר של עובדי הקבלן הוא נמוך? לא. מה בדיוק הייתה הטענה? לא, אני אין לי טענה, אני אומר. לא, לא, מה הייתה הטענה נגדך? הייתה טענה, ניסו, בוא נגיד כזה דבר, להוליך איזה ספין פוליטי על חשבון הגב שלי, אבל בסופו של דבר זה לא הלך, אנשים הבינו שזה לא נכון. רואים את זה, הרי בסופו של דבר, תראה, מה טענו? שאני מעסיק בשכר מינימום. ומי טען? אחד המחוקקים. עכשיו אני בא ואומר, תשמע, אני בתחום שלי מעסיק, ואני משלם קצת יותר מאשר, יותר מאשר שכר מינימום. ואתה אם באמת דואג לעובדים שלא יקבלו שכר מינימום, תדאג לחוקק חוק ששכר המינימום יעלו ב-50%. וברגע שיעלו ב-50%, ואני תומך בזה, כי סך הכל אם 50% יעלה שכר המינימום... אבל שכר המינימום לא קשור לעובדי קבלן, זה יכול להיות גם עובד... לא, לא, לי אין שום טענה לגבי... לי לא הייתה טענה לגבי עובדי קבלן. אוקיי, אז הטענה הייתה על שכר מינימום. השכר זה ש... הטענה הייתה על זה שאנחנו מעסיקים בשכר מינימום. בוא נגיד כזה דבר. ולכן התחלתי ושאלתי, האם השכר אצלך יותר גבוה? יותר גבוה, כן. בכל השדרות? בכל השדרות, מכל המתחרים שלי, כן? כן, אני שואל. כן, בטח, איזה שאלה. אז מדוע הטענה לא הושמעה כלפי אחרים? כי אני הייתי קצת יותר... בולט תקשורתית. יותר בולט, וכל אז רצו, אבל זה לא עזר להם, הרי בסופו של דבר, מהר מאוד התברר שכל מה שהם אמרו זה דברים לא נכונים, וכנראה שהטעו אותם, את אותם אנשים שאמרו. כן, אבל אני שמתי לב שלא ממש השקעת מאמצים, בשביל לשכנע את אותם אנשים. השקעתי מאוד מאמצים. הזמנתי אותם אליי למשרד. כן? באו? לא. אוקיי. לא באו. הזמנתי אותם למשרד, דיברתי עם העוזר שלהם, התקשרתי לטלפון האישי שלהם, אבל זה לא משנה, זה כבר מאחורינו מזמן. כן, זה נכון. אפשר שאלה? אני פשוט, כן, ממהר לשיעור. מפה. כן. השתלטת על המיקרופון, אני רואה. לא, ראיתי שזה לא הגיע אליי כבר, אם אני לא... מה זה, התנהגות מונופוליסטית בריונית? מה זה? אני אייל, תודה שבאת קודם כל, ויש לי שתי שאלות לגבי התוכנית בוס בהסוואה שהשתתפתם בה. רק שאלה אחד-אחד, כן, שאני לא אשכחת. בסדר, אז נתחיל בלמה בחרת להשתתף, להביא את הבת שלך ולא להשתתף בעצמך. ועל הדרך, אם כבר אני זה, אם תוכל להתייחס גם אחר כך לשאלה, היו טענות שההפקה שם לוקחת כסף מהחברות שמשתתפות, אם אתה יכול לאשר או להכחיש את העניין. קודם כל, זה לא נכון. זה ממש לא נכון. שפנו אליי, אחרי שהם פנו לרשתות הגדולות, והרשתות הגדולות לא רצו ללכת כי הם פחדו משקיפות, אני שהם פנו אליי אמרתי אין בעיה, אני לא מפחד משקיפות, אני בכלל לא ידעתי לאיזה כיוון הם הולכים, הם אמרו שהם רוצים לקחת אותי בהתחלה, ואמרתי אין בעיה, ואחרי שהם עשו בדיקה ואמרו אותי יוכלו לזהות בקלי קלות, ואז לא היה טעם שיקחו אותי, ואז אמרתי תיקחו את הבת שלי. אז בואו נגיד כזה דבר, הקטע הזה שמי שסיפר... היא הסכימה מהר? אגיד לך את האמת, אחרי שאני אמרתי לה,
והסברתי לה למה אני חושב שכדאי לה שהיא תלך, כי סך הכל הקטע שרציתי שהיא תלך, שאם באמת יש דברים שצריכים לתקן, שנדע מהשטח. וזה הדבר הכי נכון שיכול להיות, לא פחדתי מזה. השקיפות אצלי בעסק זה א' ב' של העניין. לאמירה הזאת שהם משלמים להם כסף, זה... יש הרבה אמירות שלדעתי... אתם לא שילמתם להפקה? אנחנו צריכים לקבל, למה שנשלם? כי זה פרסומת לכל דבר, את החברה שמוצאת טוב, זה לא באמת ביקורת. קודם כל שתבין, אנחנו לא ידענו שאנחנו הולכים לצאת טוב. כשאתה נכנס לדבר כזה, הם לא אומרים לך שאתה הולך לצאת טוב. הם אומרים לך כזה דבר, אנחנו לוקחים אותך, ואתה עובד עם אותו עובד 8 שעות, לא אומרים לך איזה עובד, לא אומרים לך באיזה סניף בכלל, ואתה נכנס לשם, ואתה בכלל לא יודע מה יכול לקרוא. יכול להיות שאותו עובד יתחיל לדבר דברים שרק הזיקו לרשת. אבל אני לא פחדתי, כי סך הכל אמרתי, שברגע שיש איזה דבר שהוא לא טוב, אני רוצה לדעת אותו. איך אני אדע אותו, אם אני לא אהיה בתוך השטח? אבל אתה כבעל עסק לא רוצה לדעת את זה בפריים טיים, אלא אתה יודע, עם ביקורות סמויות וכאלה, אבל בסדר. אתה יודע מה, לא פחדתי מזה. באמת לא פחדתי, אולי בגלל שאני לא דואג, אבל אני רוצה שתדע שפנו לרשתות הגדולות והם לא רצו ללכת. האמת היא שכשאני... ויותר מזה, אני רוצה שתדעו, אני לא בטוח במה שאני אומר, אחרי פעמיים ששידרו פעמיים את התוכנית של בוס בהסוואה, הבת שלי, התוכנית של הבת שלי הייתה צריכה לעלות לתוכנית, בתוכנית מספר 4, ואז הודיעו לה שהם לא משדרים את התוכנית הזאת. למה? נודע לנו, אני לא בטוח ב-100%, לא בטוח, כי היה לחץ חסר תקדים של המתחרים שלנו הגדולים שלא ישדרו את זה. אבל זה לא עזר. מעניין. תודה. האמת שאני חושב על זה, כששמעתי, אני לא ראיתי את התוכנית הזאת. אני לא ראיתי אף אחד מהסדרה הזאת. תודה רבה. כולם, אני אגיד לך, כל העובדים, זה גם חלק מהקטע של העובדים, לגבי קטע של שכר מינימום. אני רוצה להגיד לכם שתבינו דבר אחד. בן אדם שקם בבוקר ויש לו לאן ללכת לעבוד, אין דבר יותר טוב מזה. כל עוד שאתה מעסיק אותו באופן חוקי ולפי החוק, תדעו דבר אחד. מה לעשות? לא כולם פרופסורים, דוקטורים, רואי חשבון, אני יודע, אנשי הייטק. יש אנשים שהם לא כאלה, שהם עובדים בעבודות כמו שאני מעסיק אותם. ואני חושב שזה מצווה לא פחות גדולה מאשר להעסיק אנשים ברמה קצת יותר גבוהה מאשר מבחינה כלכלית, בוא נגיד כזה דבר. טסה וראתה משחק וחזרה והיה על הכיף. עוד שאלות חברים, בבקשה. יש הרבה בעלי מקולות, כמוך בהתחלה, שיש מקולות אחת, סניף אחד, שמאוד רוצים להתפתח. ואחד הגיע למה שאתה הגעת. הייתי רוצה שתגיד, בשיא האותנטיות שאפשר, מה לדעתך התכונה בך שגרמה לך להצליח? איזה תכונה יש בך שאין באחרים שגרמה לך להצליח לדעתך? קודם כל אני חושב שאת התכונה שיש לי יש בכולם, לא רק לי. התכונה שלי הייתה... עובדה שלא. לא, אני לא חושב. עובדה שאתה הצלחת בהם לא. לא, אני לא חושב, אני לא חושב. כל אחד יכול להביע את... הוא יכול להראות את התכונה שלו בדרך אחרת. אני כל הזמן חשבתי בעסק שלי איך אני מטיב עם הצרכן. זאת הדרך שלי. הדרך שלי היא בצורה כזאת שתמיד אמינות, נאמנות ויושר ודרך ארץ, שלדעתי זה יסודות של כל אדם ועסק בכלל. של מי שהולך גם לעשות עסק. וברגע שכל הזמן שחשבתי איך אני עושה טוב לצרכן, תראה, באופן אוטומטי זה נעשה טוב גם לעסק שלי. אני לא אומר שלא חשבתי גם על העסק שלי, אבל ברגע שאתה חושב איך להטיב עם הצרכן, השמיים הם הגבול. כי ראיתי איזה, לא זוכרים לתוכנית טלוויזיה, או שאחד הסטודנטים אמר לי, שכשהיה לך את הסניף אחד, והוא איכשהו הכיר אותך, אמרת לו משהו כמו, אני יודע שאני עוד יהיה גדול בעתיד. זכור לך שהיה לך מין כזה אמונה מאוד גדולה בעצמך. תראה, אני לא אמרתי שאני אהיה גדול, אני לא מתבטא בקטע שאני אהיה גדול. אני אמרתי אולי שאני אתפתח ואנחנו נפתח עסק ושהעסק ידע, לא שאני אהיה גדול. אני בקטע של אמירה שאני אהיה גדול, זה... יש עם חזון תמיד היית, גם כשהיית קטן. אמרתי לכם, החזון שלי מההתחלה, מהרגע הראשון, לא היה שאני הולך להתפתח ולפתוח את מה שפתחתי. פשוט נוצר ביקוש. וברגע שנותר ביקוש, וראיתי שנותר ביקוש, יכול להיות באותה תקופה באמת אמרתי את מה שאמרתי, שהרשת שלי עוד תגדל ותצמח. רגע, פה
אני רוצה לתקוף אותך קצת. לא נורא. אבל אל תוציא מסקנות עד שלא שמעת אותי עד הסוף. אני שומע. אתה עושה דבר רע מאוד בזה שאתה נותן שירות טוב ללקוחות. תראה מדוע. מקלקל אותנו. לא, תראה מדוע. עוד חס וחלילה להתרגל לקבל שירות. אתה גדלת בזכות זה שמישהו נתן שירות רע מאוד לאנשים. וזה דרבן אותך קדימה. אתה עכשיו סתמת את הגולל לכל הצעירים, בזה שאתה נותן שירות טוב, ואף אחד אין לו אמביציה להצליח כמוך. לא, סוף לא. סוף מצאתי משהו טוב בממשלה הקודמת. הרגילה אותנו לשירות רע, ואולי יצלמח משהו טוב. לא, לא. רק שלא יקלקלו. יכול להיות שאותו סיטונאי נתן שירות מצוין לאותו מינימרקט שהוא שירת אותו, או מסעדה או איזה מוסד. יכול להיות שהוא נתן לו שירות מצוין. הוא לא נתן שירות טוב לאותו מישהו שהיווה לו תרחה, אותו מישהו שביקש ממנו קופסה אחת או שתיים. תאמין, זה היה מעביר לו לתרחה. אני לא אומר שאותו סטנאי לא נתן שירות טוב. בתחום שלו יכול להיות שהוא נתן שירות טוב. בסופו של דבר כולם נותנים שירות טוב, אין כזה דבר. אבל בתחום שאני עסקתי ובמה שאני עשיתי, הבאתי את זה מתוך הבטן, מהרגש, מהמחשבה. אולי מבחינה אסטרטגית בשיחה הזאת, אני למדתי, אולי אתם ידעתם את זה קודם, אבל אני למדתי פה שתי אסטרטגיות. אחת, לקחת אסטרטגיית שירות שמתאימה לסוג א' של לקוחות ולהעביר אותה לסוג שני. זאת אומרת, מודל שעובד בענף אחד ולהעביר אותו לענף משיק, זה אחד. שתיים, בא עסק קטן שרוצה לגדול, ואומר, אני אתן מקום במדף לעסקים קטנים. א', מכיוון שזה פילוסופיית העולם שלי, אבל ב', מכיוון שעסקים קטנים בעצם יכולים לבקש מחיר קצת פחות גדול. לעומת זאת, העסקים הגדולים, האוליגופולים פה, מנצלים את הצרכן, ואני לא אתן להם לנצל את הצרכן דרכי. גם אני ארוויח מזה, וגם הצרכנים שלי ירוויחו. בעצם זה מרמז על כך שאולי שיתופי פעולה בין עסקים קטנים בישראל יכולים לעשות איזה, לתרום לשינוי שהמפה התחרותית שלנו זקוקה לה. אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לי מול קוקה קולה. לפני 15 שנה, אני חושב, 15-16 שנה, קוקה קולה החליט שהוא שם מחיר על הבקבוק, על שישייה ועל 12, שם מחיר למוצר. ואז הוא החליט שמי שקונה בקבוק, ישלם, בקבוק אחד ישלם יותר יקר, מי שקונה שישייה, ישלם קצת יותר זול, ומי שישלם 12, מי שיקנה 12 יחידות, יקנה עוד יותר בזול. באתי אליו ואמרתי לו, לא, אני רוצה למכור את הבודד במחיר של 12. אומר לי, למה? אומר לי, קודם כל, אמר לי, אם אתה תעשה את זה, אני לא אספק לך סחורה. וחוץ זה אמר לי, למה אתה רוצה לעשות את זה? אמרתי לו, תשמע, למה שאני אעניש את אותו בן אדם מבוגר שלא יכול להרים 12 בקבוקים? למה אני אעניש את אותו זוג צעיר שלא צריך 12 בקבוקים? אני רוצה למכור את אותו בודד במחיר של 12. ואז פתחתי את הארגז של ה-12, שמתי אותו על המדף, חילקתי פר 12 והתחלתי למכור. ומה הוא עשה באמת? לא סיפק לי סחורה, אמר לי, לא, זה לא האסטרטגיה שלי. האסטרטגיה שלי שמי שיקנה, הוא רוצה לדחוף את האנשים שיקנו יותר. אני יודע ככה שהוא רצה ובא ואמר, מי שיקנה 12 יקבל יותר זול, ואז כאילו אז אותו בן אדם היה מתפתה והיה קונה 12. אמרתי לו, לא, זה לא השיטה שלי. כל הזמן חשבתי על הצרכן, לאורך כל הדרך. לא, חשבתי על אותו זוג צעיר, על אותו מבוגר שהוא לא יכול להרים 12 בקבוקים, ואז באמת זה מה שעשיתי. ואז הוא לא סיפק לי סחורה. אני זוכר, שמתי שלט בגדול על הסטנד של קוקה קולה, ורשמתי, לקוח נכבד, עקב זה שקוקה קולה רוצה שאני אמכור את זה יותר יקר. אני זוכר, נכנס מישהו מהממונה על ההגבלים, ראה את זה, שאל אותי לקוח, סיפרתי לו, וגם באותו יום נכנסה איזה כתבת של גלובס, גם כן לחנות. בירושלים זה היה? בירושלים, כן, בירושלים. ואז הממונה על הגבלים, קודם כל גלובס עשה כתבה למחרת, באופן אוטומטי שיש כתבה, אז אותו בחור מהממונה ישר הלך לקוקה קולה, שם מנהל השיווק, עצרו אותו אותו יום, ומאותו יום שמה שקרה, הם עשו אותם את קוקה קולה כמונופול, וברוך השם גם חייבו אותם להוריד את הקטע של המחיר. זה קטע של חשיבה, איך אתה חושב על הצרכן שלך, לא חושב רק עליך. במחשבה שלי מולם, אני הייתי מעדיף שבן אדם יקנה 12 בקבוקים, לחייב אותו לקנות 12 בקבוקים. לא,
אמרתי, אותו בן אדם שאני רוצה שימשיך לקנות אצלי, לא לבוא ולהקשות עליו את החיים, זה דרך חשיבה שלי. אומרים עליך שאתה גאון שיווקי. המתחרים שלך מוציאים עשרות מיליונים על פרסום בתקשורת האלקטרונית, ואתה עם עוף בשקל, מלפפונים בתשע אגורות, לא מתחרה איתם במגרש שלהם של הפרסום. השאלה היא מה, אפילו דוחות הכספיים שלך הם סוג של שיווק, זאת אומרת, יש פה איזושהי אסטרטגיה של שיווק מאוד בזול. אם תוכל לפרט מה האסטרטגיה שלך, מה המהלכים שאתה עושה ומה אתה מצפה שיקרה בעקבות המהלכים, האם זה רק חשיפה? כי יש מחיר לחשיפה, כשאתה מוכר בתשע אגורות והגל השני של הקונים באינגים ואין להם חנייה ואין להם עגלות, אז אולי לא הרווחת את מה שרצית, הם לא יחזרו בגלל החוויה הזאת. אבל מצד שני, אתה לא נלחם עם הגדולים במגרש שלהם, נשמח לשמוע על זה. טוב, קודם כל ציינתי לפני כן, המחיר לא צריך להיות בחיים על חשבון איכות ושירות, גם חשבון חנייה ועגלות וכל מה שקשור בנושא הזה. ברח לי מהראש מה ששאלת אותי, תאמין לי. הפרסום, כי זה כל כך הרגיז אותי מה שחשבתי לענות לך. תשמע רגע, קודם כל הפרסום הכי טוב זה מפה לאוזן. תדעו שזה הפרסום הכי חזק שיכול להיות. למה אני אומר לך התרגזתי? הייתי באחד, לפני איזה שלושה שבועות בכנס של מעריב, הזמינו אותי לשבת בפאנל, וישב אחד מחברות הפרסום הגדולות במדינת ישראל, וטען כלפי מי שראיין אותי באותו תקופה, מי שהיה מראיין זה היה אורלי וגיא, הם ראיינו אותנו, זה היה באלת, זה היה מטעם העיתון מעריב, ואז קם אחד מבעלי הפרסום הגדולים ביותר והתחיל לתקוף גם את מעריב וגם את אורלי וגיא ואמר להם, בגללי סוגרים את ערוץ 10 ובגללי מעריב פושט את הרגל בגלל שאני לא מפרסם. עכשיו, בסוף הוא גם לא אמר את הדברים האמיתיים, שהוא המפרסם הכי גדול של סופרסל. זה כן אני אגיד לכם את השם. והוא בא בטענות, כאילו בגלל שאני לא מפרסם, אז ערוץ 10 נסגר ויסגר וכל מה שקשור בנושא הזה. אני מעדיף לקחת את תקציב הפרסום שלי, ולכל אחד יש תקציב פרסום, ולהעביר אותו למחיר. וברגע שאני מעביר אותו למחיר, אני לא אומר שלא צריך פרסום, מדי פעם צריך גם פרסום. כל אחד והאסטרטגיה שלו. הפרסום שלי זה שאני לוקח את אותו תקציב פרסום ואני נותן אותו לצרכן. וברגע שאתה, כמו שאמרתי לפני כן, הפרסום הטוב ביותר זה מפה לאוזן. וברגע שאתה עושה טוב לצרכן, ועובדה שגם בתקשורת מפרסמת את זה. רגע, רק שנייה. מי שאל? ניסחת את השאלה בצורה שאני, אני חושבת שזה ביקורת. אבל זה לא ביקורת, להפך, זה אסטרטגיה מבריקה. לא. מה אמרת? הוא לא מתמודד במגרש שלהם, כי הוא המציא מגרש משל עצמו, ובחר את המגרש שהוא רוצה להתמודד. זה אסטרטגיה מנצחת, לא להיכנע לגחמות של המתחרה שלך. אבל בשונה מכל השיווק היום, שאנחנו יודעים גם לקמת אותו, מה הוא נותן, שאלה אם אנחנו יודעים מה 9 אגורות למלפפון יודע לתת. זו השאלה שלי, האם זה רק חשיפה, או שיש לנו גם איזשהו מדד לכמה לא יש מדד אחד חשוב, שברגע שאתה נותן את מה, את האיכות הכי טובה ואת המחיר הזול ביותר ואת השירות הטוב ביותר, באופן אוטומטי הלקוח בא לקנות אצלך. זה המדד הנכון ויותר טוב לדעתי. תראה, אחרי כל פרסום צריך שעמוד משהו. אני חושב אני לא אומר שלא צריך לפרסם, אני גם לא רוצה להגיד שלא צריך לפרסם, ההפך, מי שרוצה לפרסם, שיפרסם. הפרסום שלי נעשה על ידי כך שאת התקציב פרסום שלי אני נותן אותו לצרכן במחיר, בוא נגיד כזה דבר. מאחר ואני התחלתי בעסק בשוק מחנה יהודה. רמי, למה הדבר דומה? המדינה עכשיו הוציאה עשרות מיליוני שקלים בקמפיין ענק של מלשינון. במקום לרדוף אחרי מעלימי מיסים שיקחו את הכסף הזה, הפחיתו מיסים יותר טוב. ככה גם יעלימו פחות. גם בקטע הזה אני, גם על זה יש לי איזה ביקורת. אני חושב שבכלל, אני כל הזמן שומע שרוצים להילחם בהון השחור. אני חושב שצריכים לפתור, להביא פתרונות שלא יצטרכו לעבוד בשחור. סתם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה. נניח עובד שעובד 8 שעות ומרוויח שכר מינימום, ומרוויח 5,000 שקל, ואני לדעתי חושב שבן אדם שרוצה לי להתפתח ולשרת את הצרכים שלו, הוא צריך לעבוד יותר מ8 שעות. ואני חושב, עבודה שנייה,
לא צריכים לשלם עליה מס. וברגע שלא ישלמו עד סכום מסוים, וברגע שלא ישלמו על זה מס, באופן אוטומטי אותו בן אדם שבא לעבוד, גם ישתלם לו לעבוד, גם ישתלם למעסיק שלו להעסיק אותו. אני אתן לכם סתם דוגמה. לאו דווקא אחד שעובד 8 שעות. בן אדם פנסיונר שיצא לפנסיה מהצבא. מצהל, פורש מצהל. בוא נגיד יש לו 7,000 שקל משכורת מצהל, וזה לא מספיק, כולם יודעים ש 7,000 שקל זה לא כל כך מספיק היום. והוא רוצה לבוא לעבוד. והוא בא אליי, הוא בא אליי לעבוד, אני אומר לו, תשמע, אני יכול לתת לך 6,000 שקל ברוטו. סתם דוגמה, 7,000 שקל ברוטו. מאותו 7,000 שקל שאני צריך לתת לו, נשאר לו 2,000 שקל. הוא בא ואומר, לא כדאי לי, לא משתלם לי. אני גם לא משתלם לי לתת לו 12,000. ואני לא עוסק, לא מעסיק בשחור. מה קורה? הוא מחפש מקומות ומקומות אחרים שכן מעסיקים בשחור, וגם אותו מעסיק נותן לו בשחור. הוא מקבל שחור, ולמעשה במקום לבוא ולמנוע ולהילחם בשחור ולמצוא פתרון ולבוא להגיד, שמע, עד סכום מסוים לא צריכים לשלם מס, עבודה שנייה, סך הכל זה יעודד את כולם, כי תבינו, על כל משכורת שבן אדם מקבל בנטו שלו, אחרי זה הוא משלם עוד 50% מס, אתם יודעים את זה? בזה שהוא מבזבז את הכסף, את אותו כסף, באופן אוטומטי הוא משלם 50% מס. אם זה מע"מ, אם זה שהוא קונה דלק, אז בדלק הוא משלם מס. אם זה ארנונה, אם זה חשמל, כל מה שיש לו את אותו כסף והוא מבזבז אותו, הוא משלם על זה 50% מס. לכן אני בא ואומר, צריכים למצוא פתרונות, לא להילחם בשחור, למצוא פתרונות שאנשים לא יצטרכו לעבוד בשחור. זה חלק מעניין. נכון מאוד. כן. אם בשנות ה-70, אמא לא הייתה רוצה רסק ולא הייתה פותח את העסק, אז... אני רק מצטער שהיא לא רצתה אוטו. היה שובר את הטייקונים של הרכב. אז ככה היא לא רוצה זה ולא הייתה פותח את העסק. מה רמי לוי היה אם הוא לא היה קימונאי גדול? תשמע, אני אגיד לך מה אני עשיתי לפני הצבא. לפני שהתגייסתי לצבא, אני סך הכל יש לי 8 שנות לימוד. אני דיסלקט, ובגלל שאני דיסלקט, לא יכולתי להמשיך ללמוד, כי כל המבחנים שלי היו בלתי מספיק, ומה לעשות, היה אז סקר, אפילו בסקר לא הצלחתי. לצערי הרב, שתבינו. ואז הלכתי ללמוד מקצוע, למדתי מכונאות, עבדתי 5 ימים בשבוע, ופעם בשבוע הייתי לומד. זה היה באורט חניכים, זה נקרא אורט חניכים בירושלים, מי שמכיר את ירושלים. ואז... עבדתי במוסך עיריית ירושלים, אחרי חצי שנה עבדתי באיזה מחלקה שמתקנים מריצות, היה אז מריצות עם מנוע, אותן מריצות האלה היו משתמשים בהם כדי לאסוף את הזבל בתוך הסמטאות של עיר העתיקה, כי אי אפשר להיכנס לשם עם אוטו. אני זוכר שאחרי חצי שנה כבר נהייתי כמעט מנהל המחלקה, ואז מצד שני גם אני זוכר שמנהל הבית ספר היה מתקשר למנהל המוסך ואומר לו, רמי לוי לא מתאים לעבודה, כי באופן תיאורטי לא ידעתי להביע את דעתי, ובמקצוע, במקצועיות, הייתי גאון. אז מנהל המוסך היה אומר למנהל הבית ספר, נראה לי שאותך בכלל צריכים לפטר מהבית ספר, אתה לא מבין שום דבר. ואז היה מלחמה בין מנהל הבית ספר למנהל המוסך. זה פחות או יותר סיפור לגבי הקטע שלי. אני למדתי מכונאות. לא יודע אם הייתי הולך... אז להיות... אולי היה לנו אגזוז לא, בשקל. לא יודע אם הייתי הולך להיות... לא יודע אם הייתי הולך להיות, להמשיך להיות במקצוע, כי בצבא לא עבדתי במקצוע. זאת אומרת, לא שירתתי במקצוע. אתה יודע מה? בסופו של דבר גם מזל צריך. יכול להיות שעדי מזל. כן, עוד 2 שאלות? רגע, אוקיי, נכון, את שאלת גם. מי עוד לא שאל? כן. אנחנו כל הזמן מדברים על הרשתות היותר יקרות ביחס אליך, אבל אני חושבת שהיום כבר מתהווה סביבך מעגל של רשתות זולות יותר. נכון. איך אתה מתמודד עם זה, ואני חושבת שזאת הבעיה הבאה שלך להתמודד איתה. קודם כל, זה לא הבעיה הבאה שלי. קודם כל, זה טוב מאוד שבסופו של דבר אני הובלתי דרך במדינת ישראל. אני לא יכול לשרת את כל, עם ישראל, ובאופן אוטומטי שברגע שאנשים הולכים בדרך שלך, אני חושב שזה ניצחון לא גדול לאסטרטגיה שלי ולמחשבה שלי. דווקא בגלל איפה שאני נמצא, ואיפה שאני נמצא ויש תחרות יותר גדולה, ברשת שלי אנחנו רואים רק גידול. למה אנחנו רואים גידול? ברגע שיש תחרות חזקה באותו אזור שאני נמצא, אנחנו מושכים יותר לקוחות
לאותו אזור, על חשבון זה של שחנויות מוכרות יקר, ואז באים לקנות אצלנו. הרשת שלי היא מתמחה רק בדיסקאונט. להבדיל מהרשתות הגדולות, שיש להם את שתי סוגי החנויות. יש להם גם חנויות שמוכרות יקר, ויש להם גם... אני לא דיברתי על סופרסל ועל זה, אני מדברת על עושר עד, על חברות היום שהן מתחילות לקבל עוצמה. אני רואה ושומעים עליהן יותר ויותר. קודם כל זה בסדר גמור, אני מבסוט. לא, אני חושבת שאתה צודק והדרך שלך היא מעולה, אבל בסופו של דבר זה משהו שהוא מין בומרנג כזה, שככל שאתה מוריד את המחיר יותר, כמה אתה יכול להישרד? תראי, בסופו של דבר... זה עובד בצורה כזאת, יש עליות תפעול בעסק, ומי שידע להפעיל את העסק שלו בצורה נכונה, ומי שידע להטיב עם הצרכן שלו בכל מיני דרכים, אם זה מחיר, איכות ושירות, הוא ינצח. ואני רואה את הרבה אנשים שמנסים ללכת בדרך שלי, ואני מרוצה ומבסוט, כי סך הכל אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל. יש בתחום שלנו כמעט 65 מיליארד שקל, מחזור, לעשות 65 מיליארד שקל אני לא יכול לעשות, וזה לא במחשבה שלי בכלל. אז צריך עוד רשתות, ואם אותם רשתות הולכים בדרך שלי, תאמיני לי שזה ניצחון גדול בשבילי בסופו של דבר. שלום. רציתי לשאול אם גם תתפרסו לתחומים אחרים חוץ מהסלולר ורשתות המזון? כן, במחשבה שלנו כל מה שאני יכול למכור ולהטיב עם הצרכן שלי על רצפת המחירה, שם אני, הרצמת המחירה שיש לי אותה, ואנחנו תמיד חושבים, קדימה, אני לא סוגר את עצמי מבחינת מחשבה להיכנס לעוד תחומים, כי סך הכל אני חושב שאם אני אעשה את אותו דבר, מה שאני עושה בתחומים אחרים, אלך על אותו אסטרטגיה, אני יכול להצליח. הסיבה היא כן, בסופו של דבר. אתה יכול להגיד לנו במה? כרגע לא. כרגע אני לא יכול להגיד לך. לי יש חברה פרטית שמתעסקת בנדלן, אנחנו לא כל כך חזקים בקטע של הנדלן, אנחנו בעיקר בונים מרכזים מסחריים שישרתו את החנויות שלנו, אנחנו מתעסקים בזה גם כן. שאלה אחרונה. שלום, אני בעסקי הקימונאות ששמונה שנים אחרונות, בשנתיים האחרונות אני מנהל סניף של 1,000 מטר עם 40 עובדים. לגבי מה שדיברת על ההשכלה שלך אישית, רציתי לדעת עד כמה, אני רואה את עצמי בעתיד בכימונאות, רציתי לדעת עד כמה אתה רואה השכלה כנגד הכימונאות שצריך ללמוד את זה, או שאתה אומר, כמו שאמרת, כאילו להטיב עם הצרכן ואת המונופול שאתה הלכת. קודם כל חובה ללמוד. אם הייתי יכול ללמוד, הייתי לומד. ברגע שאתה מחבר גם מתאורטי וגם מעשי, ההצלחה שלך יכולה להיות הרבה יותר גדולה, ואתה יכול להתפתח ולהשיג יותר דברים. לימודים זה דבר חשוב וצריך ללמוד. ככה אני חושב, בסופו של דבר. שאלה אחרונה, אני מרשה לעצמי. מה החזון שלך למדינת ישראל? החזון שלי שיהיה אחדות, שזה א' ב' של העניין, כי ברגע שלא יהיה אחדות בעם ישראל, תהיה לנו בעיה. כי סך הכל זה לא רק הבעיה שלנו חיצונית, יש פה גם בעיה פנימית שהיא לא קטנה, והחזון שלי, מה שאני מבקש בסופו של דבר, שיהיה אחדות בין עם ישראל, זה מה שהייתי רוצה לראות. ולא הייתי רוצה לראות, למרות זאת שיש חילוקי דעות, שבאים ואומרים אנחנו לא רוצים לשבת לא עם זה ולא עם, לא רוצים, אני חושב שכולם צריכים לשבת ביחד ולפתור את הדברים ביחד, ולא לכפות על אותו בן אדם שאתה לא רוצה לשבת איתו את מה שאתה חושב. כי סך הכל להגיע למסקנה ביחד, ההצלחה היא הרבה יותר גדולה וזה יכול להיות יותר טוב בסופו של דבר. רמי לוי, תודה רבה לך. תודה רבה לכולם.